וערב טוב לכתבנו לירן לוי, אתה מביא לנו סיפור על החלטתה של אוניברסיטת בר אילן לאסור על חלוקת ספרו של הראל סגל משלנו, מהפטריוטים. מה הנימוק שלהם הפעם? כן, העיתונאי הראל סגל והפובליציסט ארז תדמור כתבו ספרון כבר לפני מספר שנים אגב, לא ספרון חדש בשם נכבה חרטה, שבעצם שובר את הטענות של הפלסטינים על נכבה, והספרון הזה שמופץ על ידי אם תרצו באוניברסיטאות וקמפוסים שונים, היה אמור להיות מחולק מחר במסגרת יריד תאי הסטודנטים אוניברסיטת בר אילן. דיקן הסטודנטים שם ביקש מכל התאים הפוליטיים של הסטודנטים, תעבירו לה את החומרים שאתם הולכים לחלק מראש על מנת שאוכל לאשר לכם. כאשר הם העבירו לו את הספר, הוא החליט לא לאשר את חלוקת הספר הזה, ובואי תראי מה הוא כותב. כדי לאפשר ולהבטיח דו קיום משותף, אני מאשר קידום רעיונות ודעות של התאים השונים, ואיני מאשר התייחסות של תא אחד לנרטיבים של זרמים אחרים. זאת אומרת שהוא לא מוכן שאף אחד יערר חס וחלילה על נרטיב שמישהו אחר באוניברסיטה מציג. בואי תשמעי מה מתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו, אומר לנו על הדבר הזה. הנה. מדובר בהשתעבדות לפוסט-ציונות שמנסה האליטה הישראלית לייצר פה כבר שנים על גבי שנים. אנחנו קוראים לנשיא האוניברסיטה להתערב, לעשות סדר בהחלטות של הדיקן הסטודנטים, ולאפשר לסטודנטים לעסוק בחומרי הסברה כל כך טריוויאליים למדינת ישראל ולציבור כולו. כן. אז כמו שאת רואה, יש פה אי הסכמות. הסטודנטים ניסו לפנות כמה וכמה פעמים לדיקן האוניברסיטה, אורי ניר, שעדיין לא חזר אליהם. אנחנו קיבלנו את תגובתו של אורי ניר, דיקן הסטודנטים באוניברסיטת בר אילן, שמוסר לנו: האוניברסיטה תומכת ומעודדת חילופי דעות והשקפות בקמפוס. ברוח זו, דיקן הסטודנטים מאשר לתאים של סטודנטים לקדם ולהפיץ את דעותיהם, ובתוכם גם חוברות ופרסומים של אם תרצו, תוך כיבוד דעותיהם ועמדותיהם של אחרים. החוברת המדוברת נושאת כותרת מתנגחת ומטריסה, ותוכנה נועד לנגח ועלול לעורר איבה, ועל כן נאסר להפיץ אותה, אומר לנו אורי ניר. באם תרצו, זעמו על ההחלטה הזאת, לא מקבלים את הדבר הזה. למעשה הם מרגישים שאף אחד לא לקח את הספרון וקרא אותו והבין מה יש, רק מהכותרת כבר הסיקו מה יש שם, והם כבר למעשה פסלים את הנרטיב שאם תרצו מבקשים להציג. מקומם, לא? די מדהים, אני חייב להגיד. אנחנו מדי פעם מקיימים דיון בוועדת החינוך, אני גם חבר בוועדת החינוך. שמענו היום על כל הוועדות שלך. עוד לא, יש עוד כמה. על התבטאויות של מרצים שקוראים לחרם על מדינת ישראל, שקוראים לסרבנות גיוס, שקוראים לישראל מדינת אפרטהייד, ותמיד התשובה שאנחנו מקבלים, חופש האקדמי וריבוי הדעות, זה כל כך חשוב באקדמיה. אנחנו מדברים על אוניברסיטת בר אילן, כן? אז לכן אמרתי שזה מדהים, שזה קרה דווקא בבר אילן, אילו זה היה קורה בבן גוריון, לא יודעים לקבל את זה, אבל אני יכול להבין כשאני רואה את הרוח שנושבת שם. אבל דווקא בבר אילן, באמת החלטה אומללה, שחוסמת בעצם חלק מאוד מרכזי מהנרטיב הישראלי. אנחנו אומרים, חבר'ה, הסכסוך הוא לא על 67, כי בצד השני, הזרם המרכזי לא רוצה אותנו לא פה ולא פה. זה from the river to the sea, Palestine will be free. על זה הסכסוך. דנה, מה עם חופש הביטוי באקדמיה? חופש הביטוי, אני חושבת שזה קצת הרבה קיצוני, אני חושבת שזה לא במקום. מאוד מפתיע אותי באמת סיפור בר אילן, דווקא בר אילן, על דעותיה. כי הם רוצים להיות יותר צדיקים מהאפיפיור, אתה מבינה? זה עדיין קיצוני, גם להיות יותר צדיק מהאפיפיור, זה נקרא מאוד קיצוני. זה הרגישות גדולה מאוד, ולא רוצים להגיע, לצטט ככה מתוך דברים שאמרו. למה שקורה באוניברסיטה העברית בירושלים. רק אני רוצה להפנות לחבר כנסת אוחנה, התפקיד שלכם כחברי כנסת זה לשנות סוף סוף את המצב הקיים באקדמיה. משהו שלא קורה היום, וכבר ראינו את כל המחאות ואת כל הקודים האתיים, משהו שרק עד עכשיו קיבל פרסומים פחות התייחסות.